Thank you.
Thank you.
שלום. ברוכים הבאים, אני נורא שמחה לראות אתכם. זה קונצרט פתיחת העונה ה-27 במוזיאון תל אביב. בזכות הסדרה הזאת ובזכותכם כאן נכבד, יש לי הזדמנות להגשים חלומות. ואחת מהם הייתה פעם אחת להבין מה סודו וקסמו של הקונצ'רטו לפסנתר מספר 1 של צ'ייקובסקי, שניגנתי במחצית הראשונה. ואת הסוד הזה אנחנו נפענח באמצעות המוזיקאים הנהדרים שנמצאים כאן איתי על הבמה, שזה קודם כל תזמורת סימפונט רעננה. ואיתם מנצח שהוא איש אשכולות, איש אשכולות, מנצח, מלחין, פסנתרן, מלווה נפלא ופרפורמר היסטרי שקורע מצחוק כל קהל. מי אם לא? דודי זבה. הקונצ'רטו לפסנתר מספר 1 נולד במוסקבה. בערב חג המולד, 1874. על האירוע מספר צ'ייקובסקי במכתביו. בדצמבר סיימתי קונצ'רטו לפסנתר. עבדתי עליו קשה שנה שלמה. החלטתי לבקש מגדול הפסנתרנים במוסקבה, הפרופסור ניקולאי רובינשטיין, לשמוע את היצירה ולחוות את דעתו. זה היה בערב חג המולד, 1874. ניגנתי את הפרק הראשון. לא נאמרה שום מילה, שום הערה. מכירים את התחושה המגוחכת הזאת שאתה מניח בפני ידיד ארוחה שבישלת במו ידיך, הוא אוכל אותה את כולה ואינו אומר דבר. בשם אלוהים, אמור משהו התפללתי בליבי. מה הייתי נותן תמורת מילה אחת? דבר כלשהו שיפר את השתיקה. אבל רובינשטיין שתק. התעזרתי בסבלנות, ניגנתי את הקונצ'רטו עד תומו, פרק שני, שתיקה, פרק שלישי, השתיקה נמשכה. ובכן, שאלתי וקמתי מן הפסנתר, ואז בקע מפיו של רובינשטיין שטף של מילים, תחילה היה קולו עדין, אבל הוא התגבר והלך עד שלבסוף התפרץ בחמת זעם בלתי נשלטת. הקונצ'רטו שלך חסר ערך, זבל. המבנה רעוע, הארמון גרוע. המעברים קטועים, שבורים. היצירה סנטימנטלית, אבל בנאלית, אינפנטילית, לפעמים ממש דבילית. אולי עמוד אחד או שניים שווים משהו, את כל השאר יש להשמיד ולכתוב מחדש. אבל את הדבר החשוב ביותר אני מסוגל להמחיש במכתב. הטון שבו נאמרו הדברים. הטון הקשה. המשפיל, הבוטה. מי שהיה רואה את הסצנה הזאת יכול היה לחשוב שאני מטורף, בטלן, קשקשן, שרלטן, חסר כל מושג בקומפוזיציה, המעז בחוצפתו להגיש דברי הבל לאומן הדגול, פרופסור ניקולאי רובינשטיין. רובינשטיין חזר וטען שהקונצ'רטו שלי הוא חסר ערך ובלתי אפשרי לנגינה. לבסוף, אחרי שנרגע קצת, אמר שאם אתקן ואשכתב את הקונצ'רטו לפי דרישותיו, הוא ישקול לנגן אותו בהופעותיו. אני לא אשנה אף תו, אמרתי. אפרסם את הקונצ'רטו בדיוק כפי שנכתב. וכך עשיתי. מסתבר שרובינשטיין טעה ובגדול. הקונצ'רטו הוקדש לפסנתרן אחר, להנס פון בילאו, וכן זכה להצלחה אדירה. אין ספק שאותם עמודים בודדים שרצה רובינשטיין להשאיר הם עמודי הפתיחה. המנגינה המגיעה רק פעם אחת בתחילת פרק ראשון וננטשת לעולמים. מנגינה זו היא אחד משיאי המוזיקה הקלאסית. בכל הזמנים. (מחיאות כפיים)
מנגינה כזאת נופלת על בן אדם פעם ב. זאת מנגינה שהיא כל כך שובת לב, אתה פשוט רוצה לעוף איתה לשמיים. יש בה במנגינה הזאת הכל. יש בה את העולם של צ'ייקובסקי. יש בה את הבס הרוסי הגדול של כל פעמוני מוסקבה. יש בה את המגלומניה של רוסיה הצארית. האימפריה הרוסית. שנמצאת עכשיו בפריחה תרבותית. 5 שנים קודם נכתב מלחמה ושלום של טולסטוי. עם פריחה כמו פושקין, טורגנייב, צ'כוב, גולגול, טולסטוי ודוסטויבסקי, אולי יהיה מקום גם לצ'ייקובסקי? אתה שומע את המנגינה הזאת ואתה אומר, זה מוזה, נפל עליו המנגינה הזאת. אבל אם אתה מסתכל עליה לפרטים, אתה רואה שהמנגינה היא תוצר של בנייה מדוקדקת. מגדל בנוי לתלפיות. קודם כל ההתחלה, בקרנות, המוטיב הזה. 3 צילים קצרים שהולכים לאחד ארוך, וחוזרים 3 פעמים. כל המאה ה-19 הסתובבה סביב המוטיב הזה. מוטיב הגורל. התחיל בטהובן בסימפוניה 5, 3 קצרים לאחד ארוך, ובנה מזה מעשה מרכבה. לוקח צ'ייקובסקי, שם את זה בסולם עם תני, סי במול מינור, חוזר 3 פעמים וזוכר את האירוע שגרם לו ביד הגורל להפוך למוזיקאי. הבכורה של לפורצה דל דסטינו בסנט פטרסבורג 1862. ורדי בעצמו הגיע לנצח על הבכורה, ואיך הולכת הפתיחה? תהפוך את זה. זה גורל וזה גורל. לצ'ייקובסקי יש סיפור עם גורל. הוא תמיד עוסק בגורל. היצירה הראשונה שלו, פואמה סימפונית שאף אחד כבר לא מנגן, נקראת הגורל. אבל מה עושים עם הגורל? האם הגורל הוא ברכה או הגורל הוא כללה? גם וגם. יש הגורל הזה שחוזר 3 פעמים במינור, נפטר למז'ור, והמינור הופך למז'ור, והיה יעקב למישור. והמנגינה, המנגינה שבטהובן בחיים לא יכתוב דבר כזה, המנגינה הזאת היא מקבילית כוחות בין גורל שמושך למטה ומנגינה שמושכת למעלה. גורל למטה, מנגינה למטה, למעלה. גורל למטה, מנגינה עוד נוסקת לשחקים ומתעקשת. הגורל מושך למטה והיא רוצה יותר. המאבק הזה בין הלמטה למעלה, המטולטלת הקיצונית הזאת, זה צ'ייקובסקי. זה העולם הרגשי שלו. פתיחה כזאת לקונצ'רטו היא גם ברכה וגם כללה. אם אתה מתחיל ברמה כזאת של השראה, מה תעשה אחר כך? מה תביא מנגינה שיכולה להיות שוות ערך למנגינה הזאת? אין לו בסטוק.
אז הוא מתייעץ עם בלקירב מה עושים, בלקירב אומר, לך אל האוצר העממי הרוסי הגדול, שם במנגינות העם, אתה תמצא את מה שאתה מחפש, והוא באמת מוצא מנגינה. אינפנטילי, קצת דבילי, ובכל מקרה בפער מאוד מאוד גדול בין המנגינה הפותחת למה שנהיה ממנה. נכון, זה רוח התקופה ויש החמישייה הרוסית והאסכולה הלאומית, וכולם אומרים עממי, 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 וצ'ייקובסקי שומע להם והולך בסולמות שבלקירב הולך לו, אומר לו ללכת והולך אל המוטיבים העממיים, ויש שלושה שירים אוקראינים שמצוטטים בקונצ'רטו הזה. זה הראשון. בפרק הראשון, ויש עוד שניים בפרק השלישי. זה. הנושא הזה גם הוא שיר אוקראיני. במקור הוא שיר מאוד איטי. שיר על איוון שמחכה לאביב. בואו נשמע את זה. למזלנו, יש לנו מנצח שהוא גם זמר. מאסטרו דודי זבה, פז'לסטה. אז זה מקור אחד של השראה, עממיות. מה עוד יכול להיות? יש תמיד מקור אחד בלתי נדלה לכולם, ילדות. תמימות, פעמונייה בחדר ילדים. הילדות של צ'ייקובסקי. איזה מין ילד היה צ'ייקובסקי? קטסטרופה. היום בנורא. הוא היה ילד שני ממשפחה של חמישה ילדים, ארבעה בנים ובת אחת. ילד בעייתי. חולני, עצבני, תמיד כואב לו, החום עולה בבת אחת למטה, יורד בבת אחת למטה. כל הזמן יש לו כאבי ראש, כאבי רגליים, כאבי בטן, הוא מתלונן ללא הפסקה. אבל ילד מכונן, זיכרון מצוין, תופס נפלא, משפחה מוצא חצוי, האבא רוסי, האמא ממוצא הוגנוטי צרפתי, ממשפחת דסיה. אבא קורא לו פיוטר, האמא קוראת לו פייר, ומתעקשת שהוא ילמד צרפתית וגרמנית בנוסף לרוסית. האמא גם מנגנת לפייר פסנתר. והיא גם מזמינה את האומנת שמגיעה במיוחד מפריז, פני דורבש, שגם היא קצת מנגנת לפייר פסנתר. ועם שתי האמאות האלה, האומנת והאמא, צ'ייקובסקי נרגע, רק דבר אחד הם לא מצליחים. הם מנגנים לו כדי שהוא ירדם, במקום זה הוא מתעורר ומנגן כל הלילה. ברור שיש לו כישרון למוזיקה, אבל אף אחד לא חושב שהוא ממש גאון.
הוא לא מבצע מי יודע מה, זה לא נראה שהוא ילך לו בקלות, וחוץ מזה, למה לכוון אותו למקצוע כל כך בעייתי כמו מוזיקה? ילד עם מצבים רגישים, עם בריאות מאוד מאוד רגישה ופגיעה. חוץ מזה, יש מחלות עצבים במשפחה הזאת, יש אפילפסיה, יש נטייה לילד הזה להתקפי חרדה, להתקפות של מניה דיפרסיה, המטוטלת שלו הולכת ככה, למה לכוון אותו למוזיקה? צריך למצוא לו מקצוע יציב, וההחלטה היא שהוא יהיה עורך דין. עורך דין צ'ייקובסקי. מצוין. בשביל שהוא יהיה עורך דין, מכניסים אותו בגיל 10 לפנימייה, לנערים, המשויכת למשרד המשפטים. ביום שהאומנת מביאה אותו לפנימייה, היא זוכרת את זה עד סוף ימיה ומעידה, הילד הזה בכה בלי הפסקה, וצרח וזעק והתחנן שהיא לא תעזוב אותו. הוא נתלה על גלגל הכרכרה וכמעט הרג את עצמו בניסיון לעצור את הכרכרה ולא להישאר בפנימייה. אבל גזר הדין ניתן, האומנת פוטרה, והוא נשאר בבית הספר ללמוד משפטים ודברים אחרים. אישה אחת כבר נטשה אותו, האומנת. 4 שנים אחרי זה נטשה עוד אישה, האימא, נפטרה במגפת קולרה. הוא נשאר לבד. הוא מחזיק מעמד במשרד המשפטים עד גיל 22. בגיל 22 קורים שני דברים. אנטון רובינשטיין פותח את קונסרבטוריון הגבוה למוזיקה הראשון ברוסיה, קונסרבטוריון סנט פטרסבורג, ומפרסם בעיתון שהוא מזמין תלמידים מוכשרים לעבור בחינות כניסה. צ'ייקובסקי מתאמץ, עובד על האתיודים של שופן, ששניים מהם מצוטטים ממש באותו סולם בקונצ'רטו לפסנתר, ועובר את בחינות הכניסה. באותה שנה, 1862, מגיע ורדי לנצח על האופרה כוחו של גורל, ומביא זמרת כוכבת בת 30, ממוצא בלגי דוברת צרפתית, בשם המבטיח דזירה ארטו. דזירה פירושו תשוקה. צ'ייקובסקי מתאהב בה. היא קוראת לו פייר, וזה מזכיר לו את אמא שלו, ויש לה כל מלאכים, והוא כל הזמן חולם איך להגיע לליבה ולידה של הזמרת היפהפייה. ואז יהיו החיים שלו אופרה שלמה. איך הוא יגיע אליה? היא מבוגרת ממנו והוא משתוקק אליה. תמיד התשוקה אצל צ'ייקובסקי היא איזה צליל זר שלא נפטר, משתוקק ורוצה להגיע. כך בנושא השני מהקונצ'רטו לפסנתר פרק ראשון, שנזכר בעוד יצירה. שהוא כותב כשהוא חושב עליה. רוצה ורוצה, והטב המשתוקק הופך להיות הנושא של רומאו ויוליה, יצירה שהוא יעבוד עליה 5 שנים, והיא מוקדשת לזמרת הזאת. בואו נשמע את המנגינה. שלי. היינו מקימים יחד בית. היא הייתה ממלאת אותו בכל המלאכים שלה. היה לנו ילדים וגינה וחצר ומוזיקה מבוקר עד ערב. הוא מציע לה אירוסים. הוא צעיר ממנה, אבל מקסים וכל כך אוהב. והיא מתרצה ומבטיחה ש...
עכשיו הם מאורסים, יום אחד הם התחתנו, והמנגינה המשותפת שלהם תרגיע ותגיע בסולם אדיר לשמיים. פועם ליבו של צ'ייקובסקי, והוא חושב זהו, זאת תהיה האישה של חיי. ושנה הוא חושב שהאירוסין הסתיימו בנישואים, ואז יום אחד מגיע מכתב. אין לה אפילו את האומץ להגיד לו את זה פנים אל פנים. אני מצטערת, פייר היקר, אני החלטתי להתחתן עם מישהו אחר, עם זמר הבריטון בכיתה שלי. נשאר צ'ייקובסקי עם התו הנכסף שלעולם לא מגיע אל חוף מבטחי. נותר צ'ייקובסקי לבד ותוכלתו נכזבה. את כל התשוקה, את כל האנרגיה האדירה הזאת הוא משקיע במוזיקה. הוא עובר מכיתת הפסנתר של אנטון רובינשטיין לכיתת הקומפוזיציה של אנטון רובינשטיין. אנטון רובינשטיין מבקש לשיעור ראשון 12 וריאציות על נושא, צ'ייקובסקי מביא 200. הוא עובד ימים כלילות, איש לא חושב שהוא כישרון גדול. אבל אי אפשר להתעלם מהמסירות שלו, מהחריצות שלו, ומההיסטריה שלו לכתוב, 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 כמעט אובססיה, לכתוב עוד ועוד ועוד ועוד, לכתוב, לכתוב זה טעם החיים, לכתוב זה הפתרון היחיד לבדידות ולתשוקה ולתוחלת שנכזבה. הוא כותב פואמה סימפונית בשם גורל, הוא חולם על אופרות ענקיות שהיא דזירי ארטו, תצטרך לשיר בהם את התפקיד הראשי יום אחד. אבל בינתיים אף אחד אפילו לא חושב שהוא כישרון כל כך גדול. לדברי צ'ייקובסקי, הולך לי קשה. לעתים אני חווה את מעופה המהיר של ההשראה, אבל רוב הזמן אני פשוט עובד. עובד ועובד ועובד, לדלות ממוחי עוד ועוד רעיונות. מה לעשות? ההשראה היא אורח שאיננו תורח לבקר מלחינים עצלנים. עם החריצות הזאת הוא מצליח לסיים את הלימודים בקונסרבטוריון תוך 3 שנים בלבד, והוא כל כך מצטיין בחריצותו שאנטון רובינשטיין ממליץ עליו לאחיו ניקולאי רובינשטיין, שפותח את הקונסרבטוריון השני ברוסיה, קונסרבטוריון מוסקבה. הוא מומלץ לתפקיד של מורה לתיאוריה, הוא מקבל את העבודה, הוא בן 25 בלבד. צ'ייקובסקי שומע שהוא מקבל את העבודה
וחוטף ישר התקף חרדה. מה הוא יעשה מול כיתה? איך הוא יעמוד? הוא כל כך חסר ביטחון. הוא כל הזמן חושב לעצמו שהוא לא שווה שום דבר, שהוא בראשית הדרך. רק עכשיו הוא יודע עד כמה הוא לא יודע איך הוא בכלל יסתדר. אבל בחריצות בלתי נדלית הוא כן מגיע למוסקבה. ניקולאי רובינשטיין מקבל אותו בזרועות פתוחות. הוא שם לב שלצ'ייקובסקי אין אפילו בגדים טובים, שהוא חסר פרוטה, והוא קונה לו על חשבונו 6 חולצות חדשות וחליפת טוקסידו, ומאחסן אותו בביתו בחדר פרטי עם פסנתר אצלו בבית. הוא מעודד אותו ללמד ולהמשיך לכתוב. כך צ'ייקובסקי הופך להיות מרצה ומורה לתיאוריה, ועומד מול כיתה. לאט לאט הוא מתחיל להתיידד עם התלמידים, שומע מפיהם רעיונות, מנגינות שהם מכירים, כותב את הרעיונות, ואז יום אחד נכנס לכיתה בחור יפה תואר, אלם חמודות, כנער בן 16 בשם יוסף קוטק מאוקראינה. צ'ייקובסקי כותב מפיו את כל המנגינות האוקראיניות שדיברנו עליהן קודם, מבלה איתו שעות על שעות על שעות, היחסים מתחילים כיחסי מורה ותלמיד, והופכים להיות מערכת יחסים הומוסקסואלית בין צ'ייקובסקי בין ה-30 לקוטק בין ה-16. איך אנחנו יודעים? במכתבים של צ'ייקובסקי לאחיו מודסט, שהיה גם הוא הומוסקסואל. הוא כותב במפורש. כאשר ידו של קוטק נוגעת בידי, כשהוא שוכב לידי וראשו נוגע בחזי, אני מלטף את שערו בידי ונושק לו, התשוקה בוערת בי כאש יוקדת. תשוקה שהיא לא סתם תשוקה גופנית. הנשמות שלנו רוצות להתחבר, המנגינות רוצות לחגוג ביחד. והגוף? לפעמים נראה לי שהגוף רק יערוס את כל הקסם. הרי לא נעים להצמיד נאורים מושלמים שכאלה לקרס של גבר מזדקן. ובכל זאת אני לא יכול לעצור בעצמי, ואני חושק בקוטק כל הזמן, וגם הוא בי. לקוטק כותב צ'ייקובסקי את הקונצ'רטו לכינור, ובפרק השלישי יש שם מנגינה אוקראינית עממית וריקוד סוער. בתפקיד יוסף קוטק בתוכנית הזאת, הכנר הראשי של הסימפונט רעננה, ניתאי צורי. Thank you.
צ'ייקובסקי כותב לקוטק קונצ'רטו לכינור, קוטק לא מסוגל לנגן את הקונצ'רטו הזה. אז גורלו של הקונצ'רטו לכינור הופך להיות דומה מאוד לגורלו של הקונצ'רטו לפסנתר. צ'ייקובסקי לוקח את הקונצ'רטו לגדול מורה הכינור באירופה, לאופולד אואר. לאופולד אואר מסתכל ואומר, הקונצ'רטו שלך זבל. אי אפשר לנגן אותו בכינור, אתה לא מתחשב בכלי, אתה לא יודע איך לכתוב לכינור, זה בלתי אפשרי לנגן את היצירה הזאת. וצ'ייקובסקי מתעקש. ואחרי 4 שנים הוא כן ישיג ביצוע, אבל לא ברוסיה. הנס פון בילו ניגן את הקונצ'רטו לפסנתר בגרמניה, ואדולף ברודסקי, כנר יהודי גרמני, ניגן את הקונצ'רטו לכינור לראשונה, 4 שנים אחרי שהוא נכתב, ב-1881, בווינה, עם המנצח הנס ריכטר. בקהל בווינה ישב גדול המבקרים, אדוארד הנסליק, החבר הכי טוב של יוהנס ברמס. הנסליק כל כך לא סבל את היצירה, שהוא כתב ביקורת צולבת, ובראשה הכותרת, שאפשר לשמוע את סרחון המוזיקה האוקראינית מהמוזיקה שצ'ייקובסקי כתב, בעיקר בפרק האחרון, שנכתב על פי מוזיקה קוזאקית עממית. בסופו של דבר, הביקורת השיגה סקנדל, והסקנדל הביא את כל וינה לאולם, כי כולם רצו לרחרח את סרחון המוזיקה האוקראינית. כך לאט לאט, קנה לו הקונצ'רטו את שמו. וקוטק, תארו לעצמכם את ניקולאי רובינשטיין מקבל את התלונות מההורים, שצ'ייקובסקי זה מלטף אקוזים של כל מיני תלמידים, ויש לו מערכת יחסים כבר 10 שנים, עם קוטק תלמיד בית הספר. רובינשטיין רומז לצ'ייקובסקי, זה אי אפשר. אנחנו יכולים להסתיר את ההומוסקסואליות, אבל להתעסק עם סטודנטים בגיל כזה זה ממש פדופיליה. תתגבר על היצר. אתה הורס את עצמך, אני לא אצליח להסתיר את העובדות האלה. וצ'ייקובסקי מצידו מנסה להילחם. לאחיו מודסט הוא כותב. בימים אלה אני מאהר הרבה בעצמי ובעתידי. תוצאת ההרהור היא שהחל מהיום אעשה כל מאמץ לשאת אישה. אישה כלשהי, נישואים חוקיים. אני מודע לכך שנטיותיי הן המכשול הגדול ביותר לאושר, ועליי להיאבק בטבעי בכל כוחי. אעשה הכל כדי להינשא השנה, תוך חודש, חודשיים מקסימום. ואם לא אהיה מספיק אמיץ לעשות את זה, לפחות אנסה להשתלט על נטיותיי המיניות פעם אחת ולתמיד. אתם שומעים את המוזיקה של צ'ייקובסקי? הוא יכול להשתלט על התשוקה הזאת. זה בוער בו. באותם ימים, כשהוא כותב את המכתב לאחיו, הוא בעצמו מלחין מכתב, את מכתב האהבה הלוהט של טטיאנה ביבגני אונייגין. ובזמן שהוא כותב מכתב, מלחין מכתב, הוא מקבל מכתב שלישי. צחוק הגורל, 3 פעמים. המכתב השלישי הוא מסטודנטית מעריצה, בשם אנטונינה מוליוקובה. זהו מכתב אהבה לוהט. היא כותבת לצ'ייקובסקי, אני מעריצה אותך, אני רוצה לצקת מים על ידיך, אינני יכולה לחיות בלעדיך, הנח לי רק להתבונן בך ולנשק בך. כל מה שאני רוצה זה רק ללטף אותך ולטפל בך. אם לא תענה למכתבי, אשים קץ לחיי. צ'ייקובסקי חושב שאולי זה יד הגורל. הוא רץ להיפגש איתה, ועל הפגישה הראשונה מציע לה נישואים, והיא מסכימה. ב-18 ליולי 1877 הזוג הזה מתחתן במוסקבה, והשושבין הוא יוזף קוטק. הם נוסעים לירח דבש בסנט פטרסבורג, סיוט. צ'ייקובסקי שכח שחוץ מלהתחתן צריך גם להיות עם האישה. תוך 3 ימים הוא לא יכול לשאת את קרבתה, הוא מתחיל לברוח. הוא אומר שהוא חולה, הוא חייב לנסוע לשם, הוא חייב לנסוע לשם. הוא רץ לניקולאי רובינשטיין, אומר, תציל אותי, תשלח אותי לחול, תעשה משהו, אני לא יכול להיות ביחד עם האישה הזאת. וכך יוצא שהזוג הזה נמצא ביחד בדיוק 1 שבוע. ואחרי זה מתחיל צ'ייקובסקי לברוח. והיא רצה אחריו.
כל חייו. היא לא מסכימה להיפרד, היא לא מסכימה להבין, היא רוצה את בעלה. לאן צ'קובסקי יכול לברוח? רק למוזיקה. לא רק למוזיקה, לעולם הפנטזיה של המוזיקה. הצד הכי פנטזי במוזיקה נמצא בבלט הקלאסי. בבלט הקלאסי אנחנו באמת נשים, נשים ככה נראות, הידיים נראות כמו כנפיים, הרגליים על קצות האצבעות, אנחנו בקושי דורכות, בקושי הולכות, אנחנו מרחפות באוויר. הנשיות הזאת נוגעת ואיננה נוגעת, זה מה שצ'קובסקי רוצה. הוא מתחיל לעבוד על אגם הברבורים, שבמרכזו אישה שכלואה בגוף של ברבור. הדיכוטומיה הזאת בין גוף לנפש. נפש שרוצה דבר אחד וגוף שמכתיב משהו אחר. זה ילווה את צ'קובסקי כל ימיו. זאת קללת הגורל שלו. הוא מביא את הבלט לרקדנים, הם מסתכלים ואומרים, אי אפשר לרקוד את זה. זה כבד מדי לריקוד. בסופו של דבר, אגם הברבורים יזכה להצלחה רק שנים אחרי מותו של צ'קובסקי בקוריאוגרפיה של פטיפה. אבל הכללה נמצאת שם. זוכרים אותה בקרנות בקונצ'רטו לפסנתר? היא תהיה בטרומבוני ובקרנות בנושא של אגם הברבורים. האישה התחויה אנטונינה מליוקובה מציקה לצ'קובסקי, סוחרת דירה מעל לראשו ודופקת לו על התקרה כל היום שיהיה איתה, שיהיה איתה. הוא פונה לניקולאי רובינשטיין, ניקולאי רובינשטיין שואל אותה,
מה תרצי כדי לתת לו גט? היא רוצה הרבה כסף. אין לצ'ייקובסקי. אבל אז מגיע מכתב. מאישה אחרת. נדיאז'דה פילטרובנה פון מק. נדיאז'דה זה תקווה ברוסית. נדיאז'דה פילטרובנה פון מק הייתה בבחורה של אגם הברבורים, התרשמה מהמוזיקה והחליטה שהיא רוצה להפוך את צ'ייקובסקי לבן טיפוחיה ולתת לו הכנסה שנתית קבועה כדי שיוכל להתפנות לכתיבה. פון מק היא בת 46, אלמנה עשירה של מהנדס מסילות ברזל מפורסם, שהיה בן למשפחה גרמנית בלטית, ומכאן התואר פון, שזה שם אצולה גרמנית. פון מק הייתה אם ל-18 ילדים, מתוכם שרדו 11. היא הייתה האלמנה האולטימטיבית, תמיד לבושה שחורים, שיער אסוף בקפידה, הבעת פנים חמורת סבר, האותה תמיד אבל כבד. אין ספק שמצפונה העיק עליה ביותר, מאחר שבעלה נפטר מהתקף לב כשגילה אותה עם מישהו אחר. פון מק הייתה חובבת מוזיקה מושבעת. קוטק היה מנגן בקונצרטים שלה, דביסי היה מגיע מפריז לנגן פסנתר, והיא התעניינה אצל ניקולאי רובינשטיין בנושא כישרונות מוזיקליים של רוסיה. ניקולאי רובינשטיין הפנה אותה לצ'ייקובסקי. היא שמעה את אגם הברבורים, נכבשה בקסמה של המוזיקה, והיא מציעה לצ'ייקובסקי להיות הפטרונית שלו, לתת לו סכום של 6,000 רובל מדי שנה, הון עתק במושגים של הימים ההם, וכך היא הופכת לפטרוניתו 13 שנים ברציפות. בתנאי אחד, שלעולם לא ייפגשו פנים אל פנים. בשביל צ'ייקובסקי זה נפלא! איזה הקלה! אישה שלא רואים את גופה, תענוג! במקום להתראות פנים אל פנים, יש מכתבים. 5,700 מכתבים השאיר לנו צ'ייקובסקי בביתו בקלין, 1,200 מהם הם לנדיאז'דה פון מק. מערכת מכסים מיוחדת במינה, כותבת פון מק. היו ימים שביקשתי מאוד להכיר אותך באופן אישי, אבל עכשיו אני חשה שככל שאתה מרתק אותי יותר, אני נרתעת מלהכיר אותך. דומה בעיניי שאם ניפגש, לא אוכל לדבר אליך באותו גילוי לב שבו אני כותבת אליך. לכן אני מעדיפה לחשוב עליך מרחוק ולהתאחד עמך במוזיקה שלך. המוזיקה שלך גורמת לי עונג רב כל כך, יש בה עוצמה אינסופית של רגש. אני מסכימה עם מילותיך, המוזיקה כן מספרת על האהבה, על האיסורים, על הסבל, על הבדידות, וגם על האקסטזה של האהבה. יצירותיך מתאימות לי התאמה גמורה, מושלמת, מספקת. דרך הצלילים, הקשרים בינינו מתהדקים ומתחזקים. והרי שנינו יודעים. המגע המיני איננו מקרב אנשים. מה שמקרב זה דעות, רגשות, העדפות משותפות. וכך אפשר שיהיה אדם מאוחד עם אדם אחר, ובמובנים מסוימים הם יישארו זרים זה לזה. מאוחדים זה עם זה וזרים זה לזה. כמו ולס בתוך זר של פרחים.
התמיכה של נדיאז'דה פון מק מאפשרת לצ'ייקובסקי אחרי 12 שנה להגיש מכתב התפטרות לעמדתו כמרצה בקונסרבטוריון מוסקבה. הוא הולך לפגישת ההתפטרות עם ניקולאי רובינשטיין, והוא בטוח שניקולאי רובינשטיין מאוד יכעס עליו על זה שהוא התפטר. להפך. ניקולאי רובינשטיין מאושר. סוף סוף ייפסקו התלונות של ההורים, סוף סוף ייפסקו תלונות התלמידים על הטרדות מיניות. הוא מברך את צ'ייקובסקי, לך לך לדרכך ואנחנו נתהדר בזה שעבדנו קצת אצלנו. צ'ייקובסקי נפגד עצם נשמתו. ככה מבטרים עליו. אבל ניקולאי רובינשטיין אמר לו במילים אלה, התלמידים ממש לא יסבלו אם פשוט תסתלק. אז צ'ייקובסקי מתחיל להסתלק, לא סתם להסתלק, לברוח. הוא מתחיל לארגן לעצמו מסעות קונצרטים כמנצח עם היצירות שלו. הוא מגלה שבאירופה הוא דווקא די מפורסם, יותר באירופה מאשר ברוסיה. אז הוא מתחיל להסתובב ולנצח על הסימפוניות שלו בכל מיני תזמורות. הוא מכיר את כל העולם, הוא נפגש עם ברמס ולא סובל אותו, הוא נפגש עם גריג ומתאהב בו, הוא נפגש עם וגנר ולא סובל אותו, אבל יושב בסבלנות ושומע את כל טבעת הניבלוגים בבחורה, בביירויט. אהבת חייו זה הצרפתים. הוא אוהב את ביזה, הוא מת על סנסנס, הוא אוהב את דביסי, הוא אוהב את ללו, וכך הוא מחלק את זמנו בין צרפת, אוסטריה, וינה, גרמניה, הוא מסתובב. בצרפת במיוחד הוא נהנה להסתובב בפריז ולהמשיך את מעגל הפנטזיה הזאת, כי חוץ מרוסיה, פריז עם הפאד דה ופאד דה טרואה זה בירת הבלט. והוא כל הזמן מחפש ממדי פנטזיה חדשים לבלטים שלו. בפריז הוא מגיע לאטליה של ויקטור מיסטל, בונה כלים. מיסטל בנה כלי מסטולי במיוחד. כלי עם צליל של פעמוניה שמימית. סלסט טון, טון שמימי. לכלי קוראים צ'לסטה. הראשון שהשתמש בו זה שוסון, שנתיים קודם לכן, אבל צ'ייקובסקי לוקח את הרעיון, קונה את הכלי וממהר לחזור לרוסיה ולתת לכלי הזה סולו גדול בבלט הגדול הבא, מפצח האגוזים. כמה מלחינים אתם מכירים שילכו להמציא כלים כדי להגיע לפנטזיה שלהם? זה השיגעון של צ'ייקובסקי, שיגעון הצליל, שיגעון הטון. וגם שיגעון הדימוי, איפה הוא שם את הצ'לסטה? בריקודה של פיית הסוכר. סוכר. לא סוכרזית, לא סטיביה, סוכר. לא סתם סוכר, פדרג'ה, קוביות סוכר אלגנטיות שמקישות בספל מחרסינה ועושות טעם נהדר. וקוביות הסוכר הופכות להיות דימוי של פתוטי השלג בחג המולד, כשהם יורדים עלינו עם מצעים של סוכריות מעץ חג המולד בצלילי הצ'לסטה. לא יכול להיות יותר פנטזי מזה. היה זה צ'ייקובסקי שהתחיל את סטארט-אפ הצ'לסטה. Thank you.
4 לאוקטובר 1890. מכתב מנדיאז'דה פון מק. פיוטר היקר, אני נורא מצטערת, אני לא יכולה להמשיך לתמוך בך. אני בקשיים כלכליים, על סף פשיטת רגל, ואני חייבת להפסיק את הקצבה. אני מקווה שלא תכעס עליי, ואני מקווה שלא תשכח אותי, ותמיד תהרער בי, לפעמים בעת לעת, אל תשכח אותי. שלך בידידות, נדיאז'דה. צ'ייקובסקי עונה מיד, עוד באותו יום במכתב נרגש. נדיאז'דה היקרה, אנא אל תדאגי, בשנים האחרונות גדלו הכנסותיי במידה ניכרת, כנראה יוסיפו לגדול, הוזמנתי לסיור קונצרטים בארצות הברית. ידידה יקרה, לעולם אזכור אותך ואברך אותך עד נשימתי האחרונה, אני שמח ששוב אינך יכולה להוציא עליי את כספך, כדי שאוכל לגלות את הכרת תודתי הנרגשת, שאין לה גבול והיא מעל ומעבר לכל המילים. מעולם לא שכחתי אותך ולעולם לא אשכח אותך, שכן כל אימת שאני מהרהר בעצמי, יד נוטות מחשבותיי אלייך. שלך, פיוטר איליץ' צ'ייקובסקי. היא לא עונה. הוא כותב עוד מכתב. היא לא עונה. הוא מגיע לאחוזתה, דופק על הדדת, ומבקש לתת את המכתב באופן אישי לנדיאז'דה. הילדים שלה תורקים בפניו את הדלת. הוא מתחיל לברר את הנושא, ומסתבר שנדיאז'דה בכלל לא על סף פשיטת רגל, אין לה שום קשיים כלכליים. מה קרה כאן? מה הבאיש את ריחו של צ'ייקובסקי? אולי גונב לאוזנה דבר השערוריות שלו עם בחורים צעירים? אולי היא שמעה משהו? מה בדיוק קרה כאן? עד יומו האחרון ניסה צ'ייקובסקי לברר. מה קרה? הוא שלח מכתבים לכל ידידי נדיאז'דה, מה בדיוק קרה? ולא קיבל תשובה ברורה. אבל הוא חש את עצמו בודד וזנוח. הוא המשיך לברוח. עוד נדודים. סיור קונצרטים באמריקה, בוורשה, סיור בהמבורג, הוא זוכה לשמוע את מלר מנצח על יבגני אונייגין בגרמנית. והוא אומר, גאון לפנינו. הוא זוכה לשמוע את רחמנינוב הצעיר מנגן בפניו את הקונצ'רטו שלו, ואומר, גאון לפנינו. הוא דואג לסגור את כל המעגלים. בבלגיה הוא פוגש שוב את הזמרת, דזירי ארטו, להגיד שלום. בפריז הוא מגיע לאומנת, פני דורבש, והם מחזירים לעצמם זיכרונות ילדות. בינתיים המעגלים נסגרים. אחותו האהובה נפטרת, וקוטק נפטר משחפת בגיל 30 בלבד. צ'ייקובסקי מרגיש שמספיק, מספיק עם הנדודים. הוא מיוסר, אבל לא מאושר. בליבו הוא שומע עדיין את המשפט זבל. הוא יודע שאת כישרונו האמיתי הוא לא נוצל, והוא מייחל לרגע שהוא ירגיש שלם ממה שהוא כתב, והוא יוכל להתמודד עם נקודת התורפה של חייו, מבנה, מבנה, מבנה. 5 נשים נטשו אותו, האימא, האומנת, הזמרת, האישה החוקית והפטרונית. ומנגינותיו נוטשות אותו, ולא נבנות למבנה שמחזיק. יש לו כבר 5 סימפוניות, 10 אופרות. מתי הוא ירגיש שהוא ממצא את כישרונו? אי פעם זה קורה לבן אדם? ואז הוא מחליט להפסיק את הנדודים ולהתיישב בבית שהוא קונה בעיר קלין, בית שעד היום הוא מוזיאון צ'ייקובסקי, ולהתמסר לכתיבה של סימפוניה האחרונה, סימפוניה מספר 6, המכונה הפתטית, ולהשקיע בה את כל יהבו. גם בסימפוניה הזאת יש מנגינה מופלאה שמתחילה ב3 צלילים קצרים שמובילים לא לצליל ארוך אלא למפל שלם של צלילים נוספים.
עברו 20 שנה. הפעם הוא חושב שהמנגינה לא תיטוש אותו. הוא יטפל בה. הוא יטפח אותה. עכשיו הוא יודע מה לעשות. והנה המנגינה. המנגינות המופלאות של צ'ייקובסקי, המנגינה עולה ויורדת ומספרת לנו את סיפורו של מלחין, מוכשר, מיוסר, אך לא מאושר. המנגינה הולכת ועולה מן המיתרים, ובסופו של דבר היא מספרת את דבר הבדידות הגדולה עם הקלרינט שנשאר איתה לבד, משתנק בבכי. באוקטובר 1893 מסיים צ'ייקובסקי את הפתטית, מנצח על ביצוע הבכורה. הקהל לא כל כך מבין מה רוצים ממנו, אבל צ'ייקובסקי מאושר. האנשים שסביבו אמרו שאף פעם לא ראו אותו כל כך שלם ושלב עם התוצרת שלו, כל כך מאושר. 8 ימים אחרי זה הוא נפטר. ממה מת צ'ייקובסקי? כשהייתי סטודנטית, סיפרו לנו שצ'ייקובסקי מת מזה שהוא שתה כוס מים לא מזוקקים בימי מגפת קולרה. צ'ייקובסקי לא יודע
שלא שותים מים בלתי מזוקקים בימי מגפת קולרה? הרי אימא שלו מתה מזה. אולי זה בכוונה? אולי מדובר בהתאבדות? זאת לא נדע לעולם. אבל החל משנות ה-80 הגיעה עוד עדות. שב-31 לאוקטובר, צ'ייקובסקי הוזמן לישיבה דחופה במשרד המשפטים עם שר המשפטים ניקולאי יעקובי וועדה של 6 אנשים, כולם למדו איתו ביחד בפנימיה בבית הספר למשפטים ששם הוא היה עד גיל 22. בפגישה נמסר לו שאציל בעל מעמד נכבד ביותר הגיש תלונה ישירה לצאר על כך שצ'ייקובסקי פיתה את אחיינו בן ה-16. הוא הפקיד את המכתב בידיו של שר המשפטים. בוועדה הבהירו לו שפרסומו של מכתב כזה ותלונה כזאת יהיו שערוריה וסקנדל כזה שיהרסו לו את כל הקריירה. איש לא ירצה לנגן מיצירותיו. גם הומוסקסואל וגם פדופיל וגם מטרידן מיני. עד איפה נגיע? ויעצו לו בידידות להסתלק מן העולם קודם. הפגישה הייתה ב-31 לאוקטובר, ב-4 לנובמבר צ'ייקובסקי חש ברע, ב-8 לנובמבר הוא נפטר. האם זה נכון? אנחנו לא יודעים. העדות היא מיד שלישית, מאחייניתו של שר המשפטים, ואין עדות בכתב. אבל המוזיקה מספרת משהו. כל מי ששומע את הפתטית, שומע שיש שם סצנה שלמה של נידון למוות שהולך לגרדום. וזה עם הטרומבונים והטימפנים. מה שאתם שמעתם זה חלק מהפרטיטורה. הדבר הזה הוא בתוך מסך גדול שכל התזמורת מנגנת בו. אני רציתי לבודד את זה כדי שתשימו לב לגזר דין המוות שנחרט כאן בין הטרומבונים לטימפני. עכשיו נחזיר את זה לתוך הסימפוניה ושוב יישאר הקלרינט המשתנק לבכות את מר גורלו בסוף.
התחלנו בערב חג המולד 1874 ונסיים בערב חג המולד עוד חודש 2017, כשכל ילדי העולם רצים לראות את מפצח האגוזים של צ'ייקובסקי, באולם הבלט, באולם הקרקס, בכל מקום צ'ייקובסקי והילדים חוגגים ושרים. אולי זאת הצוואה, שתי יצירות אחרונות, מצד אחד האיסורים של הסימפוניה הפתטית ומצד שני השמחה ותמימות וחזרה לילדות במפצח האגוזים. כדברי המשורר יהושע סובול, אולי צ'ייקובסקי אומר לנו, תנו לי לשוב אל אותה הפינה הנידחת. איפה אותם החיים עם שמחת הפשטות? תנו לי מילים עזובות, מנגינה נשכחת, להוציא מבין הקוצים קרעים של ילדות.